טוב, אז המטרה של הסרטון הזה זה להראות לכם איך מגישים את הקבצים, את הדוחות של קורס ההפלגה לטרניטין. אז נמצא פה בדוח המסכם, הגשת דוח קבוצתי. אני מזכיר שכל קבוצה מגישה רק ביוזר אחד. אם לא, אנחנו נראה לכם מה זה. ונגיד, כרגע אני מחובר כסטודנט, אתם תהיו מחוברים. הסטודנט, בשם הסטודנט שמעלה את הדוחות שלכם. ויש פה שתי הגשות, יש הגשה של הדוח והגשה של נספחים. אז קודם כל נגיש את הדוח. נתתי לזה איזשהו טייטל ואני בוחר את הקובץ. כמו שהבנתם, טרניטין זה מערכת שבודקת העתקות, אז אני מבקש מכם גם לחתום שאתם אחראים למה שיש בפנים, ו-Add Submission. לוקח לזה קצת זמן. הגשה ראשונה, ואם אתם רוצים להוסיף גם את הנספח, אז תכתבו שאתם מגישים את הנספח. תבחרו פה נספח, כי אנחנו מאפשרים לכם להגיש רק שני קבצים. אוקיי? עוד פעם, בוחרים את הקובץ וחותמים. של הבא אצלי, ו-Add Submission. זהו, וסטודנט, הסטודנט שמלווה אותנו כל כך הרבה שנים, מוכן עכשיו לקבל את התואר שלו והגיש את העבודה בהפלגה אוקיינוגרפית. ביי.